את אות אבירת העד הראשון יעניק חמי פרס, יושב ראש מרכז פרס לשלום ולחדשנות. האות יוענק לעיתונאית אילנה דיין. אילנה דיין, כבר כמעט 40 שנה מלווה את המציאות הישראלית בעיתונות מרתקת, אמיצה, ללא משוא פנים. מאז השבעה באוקטובר, התוכנית עובדה מובילה כתבות תחקיר על הזירה המדינית והצבאית, זאת לצד רעיונות מטלטלים עם ניצולים וניצולות, חטופים וחטופות שחזרו משבי חמאס, והכל בענייניות, רגישות ומקצוענות בלתי מתפשרת. אילנה, את השראה, תודה רבה לך. לפני כמעט 30 שנה התקשרתי לשמעון פרס הביתה. בואו נגיד שהייתי בת 3. זה היה ערב שבת, 6 ימים אחרי רצח רבין. פרס היה ממלא מקום ראש הממשלה. אני ביקשתי לעשות איתו את הראיון הראשון אחרי הרצח. הוא הסכים מיד על המקום, אבל הוא ביקש דבר אחד: תביא בחשבון את מצב הרוח הלאומי, תנסי להתאים את הטון שלך לשבר. והשבר היום גדול פי 100 או פי 1100 או 1400, אבל אין לנו כל כך מישהו שיתאים את הטון. בימים שבהם אימא של צעיר חטוף מותקפת באלימות, כשפרש משטרה מפיל מפגין מבוגר לקרקע עד זוב דם, ושר המשטרה מדליק גפרור ליד כל חבית חומר נפץ, ושר האוצר לא מבין למה החטופים חשובים יותר מכל, ושר החינוך לא בטוח שיזם חדשן ששחל את ביתו ראוי לפרס ישראל אם אינו תומך בממשלה, בימים כאלה בימים כאלה נדמה לי שאפשר למצוא כאן באולם הזה את הנשים שיתאימו את הטון, והן באות מימין ומשמאל, עם ובלי שביס או חיג'אב או מקלדת או סטטוסקופ, חשופות בצריח או חשופות ברחובות הזעם של המחאה או של המלחמה על זכויות האדם, זמרת ושוטרת וקיבוצניקית מניר עוז ונועה תשבי גם. ונדמה לי שגם זה משהו שגילינו על עצמנו ב-145 הימים האחרונים. גילינו את האנשים והנשים שהתעלו לגודל השעה, את הצעיר שהדף רימונים מתוך המיגונית, ואת החטופות שדאגו לאחרים בשבי. וכמה שמחתי לפגוש כאן את שני גורן ואת דניאל אלוני ואת רותי מונדר ואת קלרה וגבריאלה. וגם את לואיס ופרננדו שחולצו מהשבי. את כל האנשים שהיו שם גם בשביל אחרים. גילינו אותם, וגילינו את העובדת הסוציאלית הטיפולית מראש פינה, שהייתה 10 שעות בטלפון עם הילדים מיכאל ועמליה שהתחבאו בארון בכפר עזה. אני חושבת הרבה על האנשים האלה שתופסים את הרגע, ובזכותם הוא משתנה, והוא הופך לקודר פחות ואופטימי יותר. אני רואה אותם כל הזמן מאז 7 באוקטובר, כשאנחנו בסך הכל מספרים את סיפורם. אבל בגללם אני יודעת שאנחנו נקום מן השברים, כי מגיע לנו הווה סביר ועתיד טוב יותר, ואנחנו נביא אותו בשביל מיכאל ועמליה ואביגיל הקטנה, וגם בשביל גונן הילד שלי שנמצא פה, וגם בשביל יעלי וזוהר הילדים שלי שהבריזו אבל אני אוהבת אותם למרות הכל, ובשביל הראל שאימא שלי זכרונה לברכה תמיד הבטיחה לי, את תמצאי אותו אל אוניקו אנחנו אומרים בספרדית, ואני חייבת לו הרבה יותר ממה שמילים יכולות לספר. אז תודה רבה לו ולכם. תודה רבה.